הנה שני סיפורים על אפליית ערבים, ימין, שמאל, עובדות ודעות קדומות, וכדאי להניח בצד לפחות לדקות הקרובות את הנחת הבסיס שמייחסת את האפליה כלפי ערבים או גזענות כלפי ערבים אך ורק לצד פוליטי אחד בישראל, מיד ההסברים. הנה הסיפור שקראנו אתמול בעיתון הארץ, בית המשפט המחוזי בלוד אישר לקאנטרי קלאב בכוכב יאיר למכור 90% מהמנויים רק לתושבי היישוב, בעוד שהשכנים, היהודים והערבים, יוכלו לכאורה להתחלק בשאר המנויים. בדרך הזו יוכלו בכוכב יאיר להגביל את כניסתם לקאנטרי של תושבי העיר טירה, העיר הערבית הסמוכה, לאחר שבשבע השנים האחרונות מסרבים במועדון למכור מנויים לערבים מהיישובים הסמוכים. זה בכוכב יאיר, עוד מעט נחזור לשם. בחודש שעבר הביאה הארץ עוד סיפור על אפליית ערבים, הפעם ביישוב נופית, יישוב קהילתי סמוך לקריית טבעון, והנה הכותרת של הסיפור הזה מאז, תושבי יישוב בגליל מסכלים הרחבה, תוכנית להרחבת היישוב, כדי למנוע כניסת ערבים. אחר כך הם עוד ירצו להיות איתנו בבריכה, מצוטט אחד התושבים, הם כמו עצם בגרון, זאת הכותרת בעיתון. שגם הביא באתר האינטרנט שלו הקלטות מכינוס סוער שערכו מאות תושבים בנופית, כך זה נשמע. אנחנו לא רוצים ערבים, אני מצטערת. אם הייתי רוצה לגור במקום כזה, אני הייתי הולכת ורוכשת. אבל אני בחרתי לגור בנופית בגלל האיכות חיים, בגלל הצביון, בגלל התושבים, בגלל הסוציו-אקונומי הגבוה. מצטערת, לא רוצה ערבים. מי אלה האנשים שמדברים ככה? מי אלה האנשים שרואים את הערבים כעצם בגרון? בטח תגידו, ימנים קיצוניים. חכו עם המסקנות. מעניין לבחון את השאלות האלה, כאשר מדובר על יישוב קהילתי קטן, כמו נופית, רק 2,700 תושבים, ובארץ מציינים באותה כתבה עוד פרט אחד מעניין, והוא מובא בין השורות ללא כל פרשנות נוספת עליו, וזאת העובדה, בבחירות האחרונות קיבלו המחנה הציוני, יש עתיד ומרץ 75% מקולות המצביעים ביישוב הזה נופית, והנה בדקנו גם באתר ועדת הבחירות המרכזית, הנה המספרים משם לשיפוטכם, המחנה הציוני, מרץ ויש עתיד, כמו שאמרה הגברת, מצטערים, לא רוצים ערבים, זה בנופית. ולפני שנחזור לסיפור בכוכב יאיר, ערבים, שלום, המחנה הציוני, לא יכולנו שלא להיזכר בקטע הבא. מאז שאת בכנסת, מעולם לא דיברת איתי. שלום לא אמרת לי. אני מנסה כל כוחי להגיד לך שלום, ואת לא עונה. גזענית. הימין הקיצוני, לפחות בני אדם, אומרים לך שלום, מחייכים לך. איזה שקר. אפילו אנשי ישראל ביתנו מחייכים לנו. אבל מפלגת העבודה, הם האבא והאימא של הגזענות. אתם המצאתם. לא נגענו, שלום שלום ואין שלום, גזענות של שתיקה, קרא לזה זחלקה. הנה אנחנו חוזרים לקאנטרי קלאב בכוכב יאיר, לא מוכרים מנויים לשכנים הערבים בטירה, שנציץ גם בדפוסי ההצבעה שם, אולי גם נלמד במקרה הזה משהו על שמאל, ימין, אפליה וקצת צביעות, אולי. כדרכנו, הנה ניתן למספרים לדבר, הנה כוכב יאיר בבחירות האחרונות. אם בנופית היו לנו 75% לשמאל מרכז, אז כאן 65% למחנה הציוני, יש עתיד ומרץ. נופית וכוכב יאיר, שני יישובים קטנים, שני סיפורים ולצידם עובדות ומספרים. חומר למחשבה על הפעם הבאה שמישהו מספר לכם על ערבים, אפליה, שמאל וימין, חכו עם המסקנות והדעות הקדומות, לא תמיד זה מה שחשבתם.